בואו ילד דודס. לאט לאט. אני רוצה להגיד תודה רבה לרפי מארגון ידידים, באמת שהוא בא מזמנו. אני התקשרתי לידידים, הייתי סקפטי לגמרי, אמרתי עזוב מה זה, זה שטויות, אבל הנה אני רואה שיש אנשים טובים כמו רפי, אז תודה רבה לארגון ידידים ולכל האנשים שבאים מזמנם, ממש תודה רבה. רק בריאות חביבי. בריאות. אמן ואמן. תודה רבה לכם. תודה.